שלום לכולם, כאן דן ארון ולצידי ניר דובדבני, המומחה לעסקים. ברוכים הבאים לפרק נוסף של עסק כלכלי, הפודקאסט שבו אנחנו מארחים אנשים מהשורה הראשונה מכל התחומים. אנחנו פה במטרה אחת, לחשוף פעם אחר פעם את ה-DNA של ההצלחה. אנחנו כאן כדי להוכיח שההצלחה זה לא פוקס, אנחנו כאן כדי להוכיח שידע פרקטי מייצר שינוי. רוב האנשים מדברים על הצלחה, מעט מאוד באמת עושים אותה. אנחנו כאן כדי להוכיח שההצלחה זה לא פוקס, להוכיח שידע פרקטי מייצר שינוי. אתם מאזינים לפודקאסטים של ישראל היום. היי ניר. מה קורה? דנלה. הכל בסדר, אני מבינה שהיום דאגת לי. למה? לסקין. כן, דאגתי לך לסקין, אבל אני לא יודע אם תרצו את זה עכשיו או אחר כך. קודם כל אני חייב אבל להחמיא לך. כן. את יודעת? להחמיא זה תמיד טוב. כן, אני לא יודע אם תרצי להחליט את זה לפה או למקום אחר, אחר כך תחליטי איך את רוצה, אבל אני אומר, את יודעת, אני עושה פודקאסטים המון שנים. כשהתחלתי לעשות את הפודקאסט איתך, אני פשוט חושב שלא עשיתי פודקאסט עד היום. מחמאה גדולה. כן. שמי, זה פאקינג מקצוע. אני אגיד לך מה... ואת מקצוענית. תודה רבה. אז תודה לך. תודה רבה. אני אתן לך רגע את האני מאמין שלי, כי כן. זה חשוב, לפחות מבחינתי לצופים. אני חי את העולם העסקי הרבה מאוד שנים, ואני רואה את העסקים. יש משפט שאני מאוד אוהב אותו. מה שאתה רואה 80%, הלקוח רואה 100%. לך זה עובד. בהרבה מאוד עסקים שאני פוגש, הם לא עושים את הדבר עד שזה לא מושלם. ואז הם מחכים, לא, ובתהייה, ובהשעיה. זה דגירה. את יודעת, פעם, אני קמתי בבוקר, אבא שלי, שתה קפה, יצא והתחיל לעבוד. היום, הדור החדש, הוא קם בבוקר, הוא שותה קפה. אחרי זה הוא עושה יוגה. אחרי זה הוא עושה מתיחות. אחרי זה הוא עושה אינסטגרם. אחרי זה הוא רואה סושיאל. אחרי זה הוא עושה אמבטיית קרח. אני אומר, תגיד לי, בחיית רבק, זה כבר. כן. והדור הזה הוא... למה? הוא יותר חי את החיים. אני רואה, הוא יותר נוכח. אני מסתכל לא על הדור, כי ראינו את הדור הזה עכשיו בשיא נכון, הקהירה שלו, מדהים. לא רוצה, אבל אני אומר, הרבה מאוד אנשי זה לא עסקים... הדור הזה, זה כאילו העידן הזה, אתה מתכוון. העידן הזה, אנשים מחפשים את המהות, ואת המשמעות, ואולי לא נעשה טעות, ואני אומר, אח שלי, אני יכולה על טעויות. אתה בזמן הזה כבר יכולת לבנות מוצר, למכור, לשווק, לעשות. אני פשוט אומר, אני פוגש אנשים, אמרו לי, תשמע, אני רוצה להיות בשליחות שלי. אני רואה אותו בסוף עובד בוולט, זה השליחות שלו. אז אני אומר, כאילו, רוצו. עכשיו, את עושה את זה בצורה מדהימה ומנצחת כל המקהלה, רק אני הייתי מסר שהייתי רוצה לתת לכולם לפעמים, וזה לא הצליח, אני אומר, באמת, ב-over details הזה, תעשו, ותוך כדי תנועה נתקן. גם פה אני בטוח שנעשה עוד דבר, אני בטוח שהפודקאסט ה-40 יהיה יותר טוב. יאללה, נדבר על האורחת שלנו? כן. או שנמשיך לדבר על... לא, אני חושב שזה מה שיפה בפודקאסט הזה. נכון. אני חושב שמה בפודקאסט הזה שאתה גם יכול לתת ערך, גם ללמוד אחד מהשנייה, גם ליהנות מהאנרגיה שיש לנו, כי אני נורא נהנה מהאנרגיה שלך. ואני לומד. וגם אני יכול לתת סיפורי הצלחה. נכון. והסיפור הצלחה שיש פה עכשיו, את הולכת לעוף עליו מאוד. מדובר על לקוחה שלנו הרבה מאוד זמן. היא קוראת לעצמה, ואני קורא לה אישה אש. לא סתם אני אומר לך. אני חושב שכל מי שיהיה פה, וכל מי שיראה אותנו, לא יכול שלא להתרגש מהסיפור שיהיה פה. מדובר על אישה מדהימה, קוסמטיקאית בחסד, שעושה דברים מדהימים, אבל זה המקצוע שלה. במהות שלה זה מישהי שעברה סיפור מאוד מאוד מורכב. הדליקה משהו מסוים בבית, תספר על זה עוד שנייה, נשרפה. אבל מה זה נשרפה? דנה, את לא מבינה, שרפה. פנים, גוף, את לא מבינה, נשרפה. אתה מדבר נשרפה, נשרפה. לא נשרפה מהחיים. ועוד שנייה תראי אותה. זאת אומרת, זה לא מטאפורה, נשרפה אתה מתכוון? זה מישהי שהייתה עם גוויות בדרגה מטורפת. אני לא אשכח את זה. נסעתי לבקר אותה בבית חולים, לפני, לא זוכר כמה, היא תגיד לה 5-6 שנים. אני בהלם. כן, נסעתי לבקר אותה בבית חולים, ואתה רואה מישהי מדברת אליך רק מול העיניים, הכל תחבושות, והיא קוסמטיקאית. תביני כמה היא walk the talk, שיקמה את עצמה בכל ההיבטים, וזה מה שעושה לאנשים היום, היא משקמת אור, ופיתחה מוצרים, וכמה מהסיפור הזה, ואת מאוד מאוד תהני ממנה. וואו, השארת אותי ממש ללא מילים. וידעתי את זה לפני זה, כן. כן, אני כאילו בשוק. כן, בגלל זה תכף תראי
כאילו, אני כל כך מאושר מהפודקאסט הזה, כי הוא מין סגירת מעגל כזאת עבורה, כי היא באמת מיוחדת, ומה שהיא עושה ללקוחות שלה זה מדהים, אבל היא בעצמה היא סיפור מעורר השראה. טוב, אז אנחנו אותה. נקרא לשרון. שרון, בואי אלינו. אתם מאזינים ואתם מאזינות לעסק כלכלי עם דן ארון וניר דובדבני. שלום לשרון קונפורטי נאסרי. מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. מה את מחזיקה ביד? לא, העין שלי כבר לשם. אני ישר הבאתי לך למתנה. את מוצר הדגל שלי, שהחלום שלי זה שאנשים יסתובבו בעולם בלי מקאפ, גם בלי בוטוקס וזה, אבל על זה נדבר אחר כך. בקיצור, יש פה לחוט עם הגנה עם פפטידים, עם גוון שמתאים את עצמו לאור, זה מוצר שיקומי על בסיס מים. יש בו מקדם הגנה? SPF 50, אוי, UVA, UVB, נהדר. והתקינות החדשה של משרד הבריאות. בואי, תספרי לי קצת על העסק שלך. אז אני קוסמטיקאית, זה התחיל בשנת 2009, שבעצם עברתי משבר בריאותי, התגרשתי והחלטתי להתחיל את החיים מחדש, והגשמתי איפור, חלום, הלכתי ללמוד איפור אצל ירין שחף, זה כזה מתנה לגירושים, ומשם הכל התחיל. התחלתי לעבוד עם צלמים, לעשות איפור לצילומי תדמית, ואחרי זה לראות את הצלם יושב ועושה פוטושופ שעות. אז לא היה את כל האפליקציות שזה שניות. היה יושב מרטש את הצורה, ואמרתי, מה נסגר? זה הכל עולם של שקר, אני רוצה לטפל באור, ואז לאפר, ואז שהאיפור יישב וואו. והלכתי ללמוד קוסמטיקה. ומאז התאהבתי, קוראת לזה... מתי? כמה זמן? ב-2009 התחיל כל העניין, קוראת לזה אובססיה חיובית. אני הייתי נערה מאוד מחוצ'קנת, שנת 96, התפרצות אקנה לא נורמלית. המשפחה שלי עברה מרמת גן לחדרה, כנראה שלקחתי את זה קשה מאוד, ולא ידעו לעזור לי, לא רופאים ולא קוסמטיקאיות של אז. היום אני בקדמת הטכנולוגיה העולמית, לא רק בארץ, יש לי הרבה מכשירים שהם בלעדיות, בלעדית בסביבה שלי, זה בטוח, ותוצאות מטורפות. ניר נתן לי בריף עלייך, והוא סיפר לי משהו על דרמה גדולה שעברת, כן. שהשאיר אותי ללא מילים. את רוצה לספר לנו על זה? כן, אז עברתי כמה דרמות בחיים. הטריה ביותר זה היה לפני שנתיים, ממש סוף נובמבר 22. זה היה לפני שנתיים. די, כן. חשבתי שזה היה לפני יותר. לפני שנתיים, סוף נובמבר, חודש אני אגיד לך למה קריר. אני בשוק. כי אני רואה אותך עכשיו. אז שאמרתי בטוח, כאילו, אני רואה אותך כרגע, ויש לי כאילו את התמונה הזאת מאותו יום שבת בערב, שבאתי אליך לבית חולים, זה לא נתפס שזה שנתיים, אני בשוק, סליחה. כן, כמו שבאתי להדליק פריט דקורטיבי, כערת אש, איזשהו פריט יפה, ופשוט שפכתי אלכוהול וניצטתי. הדלקתי את זה לפי כל ההוראות, זה היה אצלי במשך שבועיים, דלק נונסטופ. פשוט שפכתי כדי למלא את הפתיליה וניצטתי. היו שם כמה ניסים, האחד שיש לי תקרה של 6 מטר, אז האש עלתה ויכולתי קצת לברוח, אבל נשרפתי כל הפנים וכל צד ימין של הגוף, 30% כוויות דרגה 3, הכל בער, ופשוט לקחתי את הטלפון וברחתי. מזל שהייתי לבד בבית, והשכנים הצילו אותי, השכן רץ עם הטף, השכנה הזמינה טיפול נמרץ, נכנסה לשוק, לא יכלה לדבר, אני דיברתי עם הטיפול נמרץ, ופינו אותי לשיבה. ברוך השם שאת פה איתנו, והכל נגמר בסופו של דבר, את יודעת שאת פה איתנו, בואו נסכם את זה ככה. וגם להיות חבושה כמו מומיה בבית חולים, עם ניתוחי השתלת עור, ביד וברגל, זה לא פשוט, כוויות שעד היום אני צריכה לטפל בהן. אז אני יכולה לומר לך שאור הפנים הוא אחד מהיפים שנתקלתי בהם. תודה רבה. בבית חולים, כל דבר ששמו עליי, שאלתי מה זה. אז אמרו לי, זה עצות, וזה חמצן זמין, וזה אנזימים מאננס. אמרתי, מה? יש לי את הכל בקליניקה. יש לי את הכל עם השם שלי על הצנצנת. ואז, אחרי 3 שבועות שהורידו לי את התחבושות מהפנים, שאלתי אם מותר לי להשתמש בתכשירים שלי, אז אמרו לי, כן, אם זה רכיבי שיקום, לחוט וזה, ויטמינים, דברים כאלה, את יכולה? כי לא עושים בעצם קביעה על קביעה. ואז מה הביא לי ככה מלא דברים, והתחלתי לעשות טסטים על עצמי, מתוך הליין שלי, ולראות מה עובד ומה לא עובד, ווואלה זה עבד. האור פתאום התחיל לראות טוב כבר בבית חולים, והייתי בשוק, אני זוכרת שאפילו העליתי סטורי מהשירותים עם המראה בבית חולים, וצילמתי את עצמי, שמה את התכשירים שלי ויוצאת להדלקת נרות. מה זה יוצאת להדלקת נרות? בכיסא גלגלים כולי חבושה, אבל הפנים, אני כבר עם התכשירים, בדרך לאור היפה, כולי הייתי אדומה, כן? אבל ידעתי שהאור יהיה יפה. מי הלקוחות שאת אומרת שאת הכי אוהבת לעבוד איתם?
אנשים שמבינים אותי שאני יכולה... אנשים או נשים? גם גברים. כן? המון גברים יש אצלנו, ואחוזים רק עולים בגברים. דרך אגב, הרבה אנשי עסקים, גברים, גם אנשים שהזריקו בעבר ונמאס להם מהזרקות, אז נשים, אנשים שרוצים אור יפה, ושמבינים עניין שאני יכולה לשבת ולהסביר, ויבינו אותי. שרון, אני שומעת אותך כבר פעם שנייה אומרת, לגבי כל הנושא של הזרקות, בוטוקס, חומצות אילרוניות בהזרקה, לא חומצות לקילוף. כן. ואת אומרת, אני נגד. נכון. אז אני רוצה רגע לתת לך איזושהי קונטרה, בתור אחת שהפנים שלה זה כרטיס הביקור שלה, ואני עושה טיפולי בוטוקס וחומצות אילרוניות וכל מה שצריך. אני מקווה שבמידה, אבל אגב, אני גם חוזרת במה שאמרתי עכשיו, כי כל אחת תעשה, או כל אחד, מה שטוב לה ולא. נכון, לגמרי. כאילו, אדם רוצה להזריק בכמויות, בכיף שלו, טוב לו, סבבה. אני אגיד לך, רגע, ואני משתמשת באמת במוצרים טובים, ותודה על המוצר הנהדר שאת הבאת לי, אבל זה לא יכול להחליף לגמרי את הבוטוקס, את המשהו העמוק מתוך האור. אלא אם כן, אני טועה, בואי תגידי לי. קודם כל אני מסכימה. עכשיו, שם המשחק כרגע בעולם האסתטיקה, זה קולגן. כל היום יחפרו לכם על קולגן, תשתו קולגן, תעודדו קולגן, ותזריקו ביוסטימולטורים שעודדו את הקולגן. עכשיו, אני הבאתי לארץ... רק בוא נסביר מה זה קולגן, כי לך זה... קולגן זה בעצם חלבון שבונה לנו את התאים. עד גיל 28 אנחנו מייצרים מלא. מגיל 28, כמו שאתה אומר, אנחנו מתעייפים. התפוקה יורדת, ואנחנו רוצים לעודד את הייצור. אפשר לעשות את זה עם הזרקות, שמגרות את הדרמיס, את התא, לייצר יותר, ואפשר לעשות את זה, לדוגמה, עם קרן לייזר, עם אנרגיה. בוא ניקח את דמי מור. אפשר להסכים שאחת הנשים היפות בעולם, המוכרות, איידול אפילו אייקון, היו, כן, היו. הייתה, ועכשיו היא עושה קאמבק, אבל הסיפור איתה שהקריירה שלה נהרסה, ויש ממש תמונות של הזרקות אובר, שניפחו לה את הפנים, והיא נראתה ממש לא טוב, איבדה את היופי הטבעי שלה. אז מה שאת אומרת למעשה, שאם עכשיו אני נותן לקרן לראות את זה, זה לא שאת נגד בוטוקס, מה שאת אומרת זה שהשילוב הוא הנכון, או שאת אומרת אני נגד. קרן, נגד אשתי עושה בוטוקס, את אומרת עכשיו, לא. תראה, אני לא אהיה קיצונית ואגיד לך, בוטוקס זה לעניים, למרות שכתבתי על זה מאמר שלם, ויש על זה... איך זה נקרא? בוטוקס לעניים. די. כי כולנו בעצם רוצים פתרון קסם. תן לי עכשיו זריקה, תן לי עכשיו לרדת. קיצורי דרך, אני רוצה לרדת עכשיו 20 קילו, יאללה, בוא ניקח זריקה. בוא ניקח כדור. אגב, ליריב זה עבד. יש כאלה שזה עובד להם, יש כאלה מעולה. זריקה? כן. ויש כאלה שנראים... כן, לי זה לא עבד. לא? לא, הייתי יכולה, לא יכולתי לתפקד. כל אחד זה הגוף שלו, אנחנו שונים. אז יש אנשים שעושים מעט, וזה נראה טוב, ויש אנשים שזה לא נראה טוב, וקולטים את זה מרחוק, או שקרה לי משהו רע בחיים, אז אני רצה למזריקים. זה לא עובד ככה. ואז בשיטה שלך, מה אני מאמין שלך, של שרון? שאפשר להיראות טוב, לחזק את השרירים, ממש חדר כושר לפנים, עם מכשור, עם טכנולוגיה, עם האצבעות שלנו בבית, ותכשירים. אפשר, כאילו, יש כאלה שמדי פעם עושות קצת לפני אירוע נקודתי וזה, אבל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז כבר הגבות נהיות כועסות, ואז את כבר נראית נפוחה, ואת זה אני לא אוהבת. כל אחד והטעם שלו. היום כשאנשים רוצים, כשאת מגיעה, כשאת רוצה לשווק היום, אז מה הדרכים הכי נכונות שבהם את עובדת היום, כדי שאנשים יגיעו לך? יש המון פה לאוזן. מישהי שעשיתי טיפול, מגירה למחרת למשרד, ושואלים אותה אם היא הזריקה, ולמה היא כל כך נוצצת וזוהרת וכולי. יש לי אתר, שנכנסים ורואים הרבה עבודות, פילינגים, קילופים, יש את הסיפור האישי שלי. ויש פגישות אבחון ממוחשב, שזה גם משהו, אנשים מגיעים ממש מרחוק, לא מזמן היה בחור מירושלים. אומר לי, דיברתי עם אמא שלי לפני, אמא שלי בת 80, עברה לו מזמן מתיחת פנים, היא לא מרוצה, ואמרתי לה שאני הולך אלייך. אז היא אומרת לו, למה אתה נוסע מירושלים לחדרה? אז הוא אמר לה, תקשיבי, אני ראיתי איך היא עושה אבחון. היא יושבת עם המכשור, והיא ממש משקפת את הפנים, והיא מסבירה, והיא מייעצת, אף פעם לא עשו לי אבחון כזה, אני באה בשביל האבחון. אז היום את מייצרת לידי בדרך הזאת, את אומרת כך, יש לי קורס אינטרנטי, שאני אשמח רגע שתרחיב אליו, כאילו מה הוא עושה, הקורס עצמו? יש לי קורס חדש, שנקרא טבע סאז', שבעצם לא המצאתי כלום, אני לוקחת שיטה מיפן העתיקה, של פייס יוגה, של תרגילים הכי פשוטים וקלים, שאנחנו יכולים בעזרת הידיים שלנו לעשות 30 תרגילים, כל אחד 30 שניות, אפשר לעבוד על קו לסת, סנטר כפול, קצת על הקהויות, צוואר, הזרמה של דם, לימפה, להיראות טוב, זה כיף, זה קליל. שזה קורס שעולה כסף? זה עולה 269 שקלים, שזה בדיחה. מדהים. המנויות שלי מקבלות את זה כמובן מתנה, כי האינטרס שלי זה שהם יעשו את השיעורי בית, ויהיו יותר מבסוטיות. זה מוצר חדירה אחד שאת יודעת לייצר ללקוח, ואז היא מרגישה מה קורה, והמוצר השני, את אומרת מה, זה אבחון, מה קורה שם בדיוק? זה פגישה של עד שעה וחצי,
שיכולה לכלול לבחון ממוחשב, ואפילו גם טיפול בשיטה שלי, שהיא תוכל ככה לקבל טעימה גם מהטכנולוגיות, הלייזרים, העצות, החומצות, בהתאמה אישית אליה. ואז לראות את הוואו, כאילו איך היא יוצאת, וכמובן שהמטרה זה להיכנס לתהליך, לקחת תכשירים הביתה, להגיע לטיפולים. יש לי לקוחות שמגיעות כל שבועיים, ויש לי כאלה אפילו גברים שמגיעים פעם בשבוע. מה החזון העסקי שלך, שרון? לאן את רוצה לקחת את העסק המדהים הזה? אז אני מאמינה שאני אבנה משהו שיהיה דיגיטלי, שיהיה נגיש, שיכול להיות שם שיעורים שגם יעניינו את הלקוחת קצה שרוצה להיראות טוב ולטפל בעצמה במו ידיעה, והיא רוצה קצת להבין ברכיבים פעילים ובטכנולוגיות ומה לעשות ומה לא לעשות. והרבה לקוסמטיקאיות שלמדו את המקצוע, השקיעו ממיטב כספם וזמנן, ולא עובדות בזה, כי וואלה, מי שאיפשה להם את הצורה וירד כל הביטחון. כשניר אמר לי לגייס עובדות, ואני שמתי על זה X, כי אמרתי, מה פתאום שמישהי אחרת תיגע בלקוחות שלי? לא רק זה, זה גם מחויבות, לקחת על עצמך, אחריות, למשכורות. ובינתיים גייסתי 2, שאיתי כבר תקופה ארוכה, אחת מהם היא גם אחות מוסמכת, מעבר לזה שהיא קוסמטיקאית, ואנחנו עושות סקר שביעות רצון אחרי כל טיפול, ומאוד מאוד אוהבים אותם, ויורד ממני, והקהל שלי מבסוט, והחוק הזה של 24,424,000, אז זה יושב פה. זה מחלחל, לאט לאט זה מחלחל. אני לא יודעת, אני חושבת שזה עולם של אוטומציות, והמטרה היא לא לעבוד ושהאגף שלך כבר שבור, אלא באמת יותר לנהל. איך את מנהלת את העסק שלך? ביד רמה, סתם. אני חושבת שאני הייתי מנהלת מילדות עם כל הצניעות, תמיד ניסו כזה להשתיק את זה. למה להשתיק? כי אמרו לי שקצת שתלטנית, זו הייתה מילה שלא, אני לא אוהבת אותה. זו מילה שאומרים רק לנשים. כן, אבל שתלטנית, ביץ', אני יודעת שאני מנהיגה, כל החיים הייתי, איפה שלא הייתי, תמיד הייתי מנהיגה, ואני מנהיגה של קהילה, אני רואה אותם כחברות, כמשפחה, אני אוהבת אחת מהן, הן מדהימות, אני יודעת מה קורה להן בחיים, השיחות הן הרבה יותר מעניינות לפעמים מהטיפול, והתוצאות, וזה שאחת מביאה את השנייה, זה שאני מטפלת במשפחות שלמות, זה לא מובן מאליו, זה כאילו, זה הכיף שלי. שרון, לקראת סיום, האם יש משהו שאת רוצה להגיד ולא דיברנו עליו? אל תוותרו על עצמכם. זה עדיף שתגידי למצלמה. גם לגברים, אל תוותרו על עצמכם. יש איזה ציטוט מספר שרואים אישה אוכלת, ולפי איך שהיא אוכלת, אומרים שהיא כבר ויתרה. זאת אומרת, רואים את הייאוש בצורת אכילה שלה. אותו דבר על איך שאנחנו נראים. כשאני קמה ואני מתלבשת ואני קצת מסתדרת, והאור שלי שזה הכרטיס ביקור, אין מה לעשות. נראה טוב, זה מקרין החוצה. מלכה. אז להשקיע. זה הכי חשוב, זאת ההשקעה הכי חשובה. טוב, ניר, זה הרגע שאנחנו עכשיו נעלה, ואת כל התובנות... קשה לך להגיד ריחולים, נכון? אני אגיד לך מה, כי אני לא רואה את זה כריחול. ריחול בעיניי זה משהו שלילי, ואני רוצה דווקא מה אשתי אומרת חיובי. לי כל הזמן? נו. אני לא מרחלת, אני מחליפה רשמים. כן, אינפורמציה. לא, אבל פה אני באמת, כאילו, אני רוצה, מה התובנות שלנו? יאללה, נחליף רשמים. נחליף רשמים. תודה רבה לך, רבה, שרון קונפרטי, נסרי, ונתראה בקליניקה. טוב, אני רוצה להגיד לך, ניר, שרון כבשה אותי. בשערה, לא סתם. כמו שאמרתי לך. אישה, אש. אישה כלבבי. כן, כן. לא, אבל אתה יודע, למה אתה אומר אישה אש? בגלל מה שהיא עברה? א', היא מדברת על זה כל הזמן. או בגלל הלהט שלה. לא, היא אומרת את זה על עצמה, אני מת על זה. יש לה את כל הסיבות להישאר גבויה. נכון. כי היא גם נשרפה נפשית, גם נשרפה פיזית, והבחורה הזאת שכביכול הייתה אמורה להיות שרופה, היא יותר חיה ויותר מים, מכל כך הרבה אנשים עם מים. נכון. וזה מה שהיא עושה, למה אני כוח... האם זה אופי של בן אדם? זה אופי של בן אדם, או בן אדם יכול לאמן את עצמו, להגיע למוטיבציה הזאת, או לדרייב הזה? בתפיסת חיים שלי, ואני אומר את זה בהמון מקומות, יש 5-10% מהאנשים שאסור לקלקל אותם. אל תבואו לסדנאות, אל תעשו שום דבר, נולדתם, מה שנקרא born and raised, salesmen, entrepreneur, יזמים ואנשי מכירות. נולדו. אבל הרוב לא. אז מה זה אומר? שהרוב לא יצליחו? קח דוגמה שרון, שהיא מאלפת. נכון. אבל בסוף, מה אני עושה עם נשים כאלה, או עם עסקים כאלה? אני משחק איתם פינג פונג. מה זאת אומרת? ספר לי. איך זה עובד? את הכסף הכי גדול שלך, את לא עושה שאת עובדת. את הכסף הכי גדול שלך, את עושה שאת חושבת. נכון. שאת מתכננת. שאת עושה הליכות. אתה יודע מה, אני אתקן אותך. בבריכה, אתה יודע מתי? שאת שוחה, שאת מתקלחת. אוקיי, לא. הכסף, הזרע שלו מתחיל בזה, אבל אתה יודע, מתי אני עושה את הכסף הכי גדול? כשאני מוציאה לפועל. ברור, לא. כן. לא.
כן. אני אומר לך, אני חי את זה שנים. נו. המוצא לפועל זה כבר דפוס התנהגות, זה פאטרן. האם אתה חרטטן או לא? יש בסוף או מה האם שנקרא... אתה דוגר, איך יריב? אני אתן לך דוגמה. יריב לא חושב. עולה לו רעיון? איך סגרנו את זה? מוציא לפועל מאוד מעט. מה זה מוציא לפועל? נכון. הוא יכול 12 בלילה, רגע, אני מתקשר לניר, אני אומרת לו 12 בלילה, מה אתה מתקשר? לא מעניין אותי, אתה שומע, יש לי רעיון, אמרתי, תבשל אותו רגע, כלום. בשפה המקצועית אנחנו קוראים לזה יושרה. אוקיי. מה זה יושרה? את בלילה עם יושרה? כן? מאוד. יופי. איך תגדירי יושרה? אני אסביר לך, כדי שלכולם. בסוף הרי מה שאני עושה המשגה והגדרה. מה זה המשגה? להמשיג, לתת מושג, אני מייצר המשגה. זה מילה חדשה. היא לא חדשה, אבל אנחנו ממשיגים כל הזמן. מה אני עושה? לוקח עסק, אני ממשיג אותו, מכניס לתוך תהליך, והגדרה. אז בואו ניקח דוגמה של יושרה, ואולי בזה אנשים יבינו. מבחינתי יושרה זה אדם שכל מה שהוא אומר, הוא מתכוון ועושה. מלא אנשים, אין להם אינטגריטי, אין להם יושרה. הם מתבלבלים בין להיות בן אדם עם יושרה לבין להיות ישר. הוא אומר לך, כן, אני אאמין. זה לא קשור. יושרה זה, אם אתה אומר, תתכוון, תעשה. איך אני פותר יושרה? להרבה מאוד אנשים, תעשה טובה. תפסיק להגיד. כן. אתה תהיה בעל יושרה, כי כל מה שאתה אומר, אנשים... וזה לא יוצא לפועל, אז זה כאילו חרטטן. כמה אנשים אני פוגש פה, אצלי באולם, שאומרים, שמע, אני אהיה מיליונר, ואני אעשה דברים, ואז אחרי חודש, פתאום קצת קשה לו והוא נוטש. אז למה אמרת שאתה תהיה כזה? תגיד, אני לא מוכן. תגיד, אני חי בסימן שאלה, ותהנה מהסימן שאלה. אני כל כך איתך. נכון. וזה מה שאני אומר, למה אני כל כך אוהבת שרון? היא לא אומרת, למה אני חושב כל בחורה צריכה לשמוע אותה, ולהיות איתה, ולעקוב אחרי, ולראות אותה, וגם אחרייך. את בקלות יכולת להגיד עכשיו, אז מה אני צריכה? ברור, אני יכולה לשבת לי בכיף. אבל את לא. לא. למה אני כל כך מחובר ליריב דרך אגב? למה? כי אותו דבר, הוא נכון, ולא שאני עכשיו כאילו, זה נשמע כאילו כבר כאילו, לא, אותנטי אמיתי. למה אני מתכוון לזה? הוא פחות תהיות, פחות מחשבות, יותר הוצאה לפועל. נכון. ואין לו בעיה גם ליפול. מה אמרת? הוצאה לפועל. אבל תראי מה קורה, הוא כל הזמן חושב. אני מבטיח לך שעד והוא נוסעים לחול, אתם עושים יותר כסף מאשר אתם בארץ, במחשבות. כן, אבל אתה יודע כמה חושבים? יש לי רעיון, כלום, ניץ. אבל כמה הפוך? כמה לא חושבים, רק מתפעלים? כן, נכון. אתה יודע איך אני חי את העולם הזה? אני יודע שאני אגיד עכשיו משהו שיכול לפגוע בהרבה מאוד אנשים. תראי, תסתכלי רוב העולם הוא או פרילנסר, או שכירים. את צריכה להבין מה זה. פרילנסר ושכיר זה אדם שאומר לעצמו, אני כל הזמן אמדד לפי שעה או זמן עבודה. אני אף פעם לא אבנה מנגנון. יש 3 סוגים של אנשים בתפיסה שלי. עיסוק, עסק, איש עסקים. תחשבי מה המשמעות שכל בעל החיים אומר, אני אמכור את השעות שלי. זאת אומרת, שאם אתה לא עובד, אתה לא עושה כסף. עכשיו, זה גישה, אני לא נגד. אני אומר, אשתי היא שכירה ומאושרת. אני לא חושב שככה או ככה. אני חושב שהאנשים שאנחנו רואים פה, זה אנשים שאמרו לא. נכון. ראית מה קרה? היא הביאה עובדות, היא יצרה מנגנון, היא עשתה קורס אינטרנטי, היא חושבת סקיילים, היא חושבת אחרת. היא בקלות יכולה להגיד, שמה, אני קוסמטיקאית, דרך אגב, היא מפוצצת בלקוחות. ברור. היא יכולה להגיד, אני לא צריך להביא עוד עובדים ועוד דברים, אבל אז אני שואל את עצמי, מה יקרה בעוד 10 שנים, ברמת השחיקה שלך? למה אתה לא בונה מנגנון? כאילו, מה אתה רוצה לראות כל החיים בזה שאתה עובד? ורוב האנשים הם מתפעלים, ומעט מאוד אנשים הם יזמים, ואז מתפעלים. ואני חושב שמסתכלים על אחת כזאת, אני צריך לקחת את הגן היזמי, ולתת לו לפרוח. תודה רבה לך, ניר. תודה לך. נתראה בפודקאסט הבא. תודה שהזנתם לעסק כלכלי. מדי שבוע מחכים לכם פרקים חדשים בישראל היום, ואתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו ולקבל התראות לפני כולם, ביוטיוב, בספוטיפיי, באפל ובכל האפליקציות המובילות. נתראה בפודקאסט הבא.